שאלנו את זה, שאלה מפורסמת. הלו אני נסעתי ממצרים והגעתי לישראל כמה פעמים, זה 400 קילומטר בערך, איפשהו גר, גושן. גרנו בגושן. כשבאנו שם במצרים אמרו לנו האנשים שזה ארץ גושן, איפה שאנחנו ישבנו. זה היה בדיוק מול ישמעאליה, זו של תעלת סואץ. אז כולם שואלים, זה לא רחוק כל כך, זה מהלך אדם בינוני, זה בתוך 8-10 ימים מגיעים, וסוסים וחמורים בפחות זמן. למה יוסף לא הודיע לאביו? זו השאלה הגדולה. ועל זה אומר הרמב"ן, תשובה נפלאה, הוא אומר, כיוון שהוא ידע שהחלומות צריכות להתקיים, כמו שאמרנו, שחלום זה אחד מ-60 בנבואה, וראה שהחלומות לא יתקיימו, אלא אם כן יחכה להם. ולכן הוא חיכה עד הזמן הזה. עכשיו, המיגש אליו, זה היה בדיוק 22 שנה, נכון? עד 22 שנה שנעלם מאביו עד שהוא בא אליהם. עכשיו, שמתאחד את כל המשפחה, שכולם חוזרים ביחד ומגיעים ביחד, יצחק אבינו היה עוד חי כשהוא נמכר. הוא ידע שיוסף במצרים. ככה אומרים שיצחק אבינו ברוח קודשו ידע את זה. אבל הוא לא רצה עד שישתלם כל... עכשיו שהוא ראה שהכל נשלם, גם באו וגם האחים וקיימו את הכל, גם בנימין, ואחד עשה כוכבים משתחווים לי. ככה הרמב"ן אומר, שהוא רצה שגם הוא יבוא. אז תקף הוא מיד, והיגש אליו יהודה, ראה גם כן שיש להם מסירות נפש. עד כדי כך, כמו שהסברתי לכם, זה היה המטרה של יוסף. האם אחי תקנו את המידע הרע שלהם או לא? והנה הוא רואה שהם כן תקנו. איך? על ידי בנימין. מתקנים, מוכנים למסור נפש בשבילו. אמר, אם ככה, באמת אחי תקנו עד כדי כך את המידע, אני יכול להיות אח שלהם, ואם יתקיימו גם כל הנבואות, עכשיו אפשר להתגלות לאביו. שאם לא כן, זה באמת קשה מאוד. למה הוא לא אמר לאביו? כולם שואלים את השאלה הזאת. הפרט שמצרים וישראל זה לא מרחק גדול. מה זה בעיה? ישלח מכתב, ישלח זהו. הוא בעצמו ילך, יקח איתו כמה אנשים ובקרו. מה הבעיה? מה הבעיה? ולכן תקום שאלה, אני ראיתי עוד פירוש יפה. תכתוב את זה. שעשו צער כזה לאביהם, וחס ושלום נגזר עם גזרה מאוד קשה. יש כאלה מהמדרשים אומרים שזה היה תיקון של 10 הרוגי מלכות. תיקון נורא עליו. גונב איש ומחרו ונמצא בידו מות יומת, עשו חטא גדול. זה שהוא שואל אותם, האם עוד אבי חי? תגידו לי, אחרי שאתם גרמתם לו את כל הצער הזה, האם הוא נקרא חי? הוא נקרא מת. הגמרא אומרת שאדם שהוא בצער, איזה חיים יש לו? אפילו עיוור נחשב מת, אפילו מי שאין לו בנים נחשב מת, אפילו מי ש... כל שכן אדם שכל היום יושב בבית ובוכה וצועק, ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו וימהר. מה זה הבנותיו? רבותינו אומרים, בת אחת הייתה לו. החלקו בזה, אם היה לו עוד בנות או לא. תמיד התורה כותבת לנו את הסיפור על הבנים. זה לא ראה שלא היה להם בנות, אתה מבין? התורה מקבלת שאברהם לא היה לו את יצחק. היה לו בנות או לא? רבותינו, יש שיטה שכן היה לו בנות. והתורה מסבירה שהיה לו ישמעאל. התורה לא כותבת על הבנות, אבל זה לא אומר, ותמו דבורה מנקת רבקה, שם הגמרא שואלת, למה אתה כותב את זה? למה אתה מספר? זה אומר, הגמרא זה רמז שבאמת רבקה נפטרה באותו זמן. וכדי לא לפרסם אותה, כדי שהיה לה ביזיון שיצא ילדים כאלה, רבקה יצא לה בן סורר ומורה כמו עשיו, עשיו הרשע. אבל התורה לא מספרת לנו בדרך כלל אנשים, נכון? לא מספרת. וכאן, במקרה הזה, כתוב יקום כל בניו וכל בנותיו. בדרך אגב, רואים שהיה לו בנות ליעקב. יש מחלוקת בין התנאים, אחד אומר שהיה לו בנות, והתורה לא כתבה אותם. ואחד, ולמה דינה, למה דינה? למה הדינה כן כתבה ועל השאר לא כתבו? למה? אני אמרתי לכם פעם, למה על דינה כן כתבו ועל השאר לא כתבו? לפי אותו התנה, ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו, שהיה לו בנות, נכון? למה על דינה רק כתבו ולא על שאר הבנות? כיוון שהיא נולדה יחידה, אומרים שהיה להם נולדים תאומות. בדורות הקודמים, כמו היונים, לא יודע אם אתם יודעים, בדרך כלל יונים נולדים זכר ונקבה. ידעת את זה או לא? דוק את זה. בדרך כלל היונה יולדת שניים וזה זכר ונקבה. השתבח הבורא.
בדרך כלל, לא לפעמים, זה יוצא שתי זכרים או שתי נקבות, אבל בדרך כלל יוצא זכר ונקבה. אלה נולדו עם, בנים זכרים, לכן לא נכתבו. אבל דינה נולדה יחידה, לכן נכתבה. זה, על היונים. מה אומר? פעם שמעתי שהיה אדם נעדר. שהיונים נולדים בדרך כלל זכר ונקבה. זאת אומרת, יושבים על ביצים ומביאים שני ביצים, ובדרך כלל הם זכר ונקבה. בדרך כלל היונים מקטנותם הם כבר זוג. עכשיו יש שאלה גדולה. כתוב שויפול יוסף על צווארי אביו, נכון? רבותינו שואלים למה יעקב לא נפל על צווארי אביו. זו דרשה יפה. כתוב ויפול על צווארי אביו ויבק, נכון? למה אבא לא בכה על צוואריו בנו? איפה יעקב? רבותינו אומרים שהיה קורא קריאת שמע. יש פעם שאל אחד הרבנים שאלה יפה, אומר, מה, אז יוסף לא קרא קריאת שמע? אם זה זמן של קריאת שמע, כולם קריאת שמע. מה פתאום רק יעקב קורא קריאת שמע? אז הוא לא נופל על צוואר יוסף. ואילו יוסף נופל על צוואריו. קריאת שמע, אז מה ההבדל? אומר, דמר, דבר רע, תכתוב את זה. אומר שיעקב אבינו עליו השלום, שהיה קורא את השמע ישראל, היה אומר בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך, תן כל מה שיש לך. היה אומר בליבו, מה יש לי? אין לי כלום. אני אדם מסכן, אדם אומלל. ככה קרה לי עם אשתי, ככה קרה לי עם הבן, ככה קרה לי עם המדינה. איזה אדם אני אומלל בחיים. תמיד שהיה אומר שמע ישראל, לא ידע מה זה למסור נפש. רגע אחד היה לו יפה בחיים. זה שהוא נפגש עם יוסף. אמר, עכשיו אני מוכן למסור את נפשי מהקדוש ברוך הוא. פירוש יפה מאוד. ובנימין בכה על צוואר, ואילו לא כתוב שהוא בכה על צוואר יעקב. נכון, תקרא את הפסוק. ויפול על צוואר. ולמה, הוא לא נפל, יעקב? קראת השישה, מה שהיה קורה קראת שמען, מהנדירי אבותינו. אז הוא אומר שיעקב אביו מספרים על החפץ חיים שפעם מת לו בן. אז שבית לו בן, הוא אמר שהייתה אישה אחת שרצו לה את הבן. אז היא עמדה ואמרה על יד הקבר, ריבונו של עולם, היה לי רק את הדבר היחיד הזה, זה הבן. גם זה הלך. עכשיו את כל האחווה שלי אני נותן לך. אמר ככה, אומרים שהוא אמר את זה, מעניין, תבדוק אם זה נכון, שהוא אמר בשעה שהבן שלו מת, ריבונו של עולם, יש לי כמה ילדים, עכשיו את החלק האהבה שהיה לי לבן, אני מעביר אליך. אומרים שזה היה יעקב, שהוא אמר את האהבה שיש לי, אהבה, הרגע הכי יפה בחיים שלי, זה הרגע הזה. ברגע הזה אני מוכן למסור את נפשי למענך. תראה, זה היה נכון הסיפור על החפץ חיים, תקרא. שמת לחפץ חיים בן, שהוא הספיל את הבן, אמר ככה, שאני יש לי אהבה לקדוש ברוך הוא, עכשיו הלך לי אהבה של בן אחד, אני נותן את זה לך. תבדוק את הסיפור הזה. הבנת את הבי? נראה תתיה. כן.
הבנת את הרמז? כן, כן, זה יפה מאוד. שהרגע הכי יקר שיש לי, מה? אני מחפש את... החפץ חיים. אה, כן, חשוב שהיה לו בן אחד, שלא היה לו ילדים, ונפטר מוקדם. כן, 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 והוא בשעת הלוויה אמר את זה. אני מחפש... אומרים שהוא אמר בשעת הלוויה של הילד, אני רוצה להספיד, ריבונו של עולם, את החלק של האהבה שהיה לי לילד, אני נותן את זה לך. צריכים כל דבר לבדוק של החסידים, יש להם הרבה מוסיפים גורים.